זאת הולכת להיות כתבה אופטימית על נושא אופטימי ועל סירה אופטימית שקוראים לה אופטימיסט. אין דבר יותר יפה מילדים מגיל 7 עד גיל 14 שנמצאים בים, בסירה הראשונה הבתולית שלהם, ששם הם מקבלים את האהבה הגדולה לכחול הגדול, האופטימיסט. אני פה עומד כבר איזה חצי שעה ומסתכל כולי קינה, אני יכול? על אופטימיסט לא. לא? לא, קצת גדול. קצת גדול. אז מי יכול? איך מגיעים? מה עושים? כל הורה, כן, שאוהב את הים, שרוצה משהו מאתגר ומעניין לילדים שלו, גם לפיתוח האישי, זה המקום. מה זה נותן לילד? זה תורם להם לביטחון העצמי, כי כל ילד שט פה לבד ואחראי לעצמו. אין אמא, אבא או מישהו אחר שיעזור לו. זה תורם להם לדברים אחרים, לעניין של קואורדינציה, להתמצאות במרחב, לשיווי משקל. דגשים היום, 1 זה על לעניינים, 2 על עלייה. אם יש לך רוח שהיא מערבית, ויש טיפה נטייה צפונה, רוב הסיכויים שלפחות השליש האחרון זוכר אם מוטי היה חי בניו זילנד, הוא היה בשער של העיתון, הוא היה כוכב. הוא שייט ברמה הזו. ואני לא טועה. אבל אתה חי בעיריית תל אביב. זה נכון להיסטוריה, אבל אנחנו לא חיים את ההיסטוריה, אנחנו חיים את ההווה. ההיסטוריה הייתה כזו שהייתי שייט ספורטיבי ברמה הבינלאומית, הבכירה ביותר. עד כדי שחייה באליפות העולם בהיסטוריה בשנת 75. אוקיי, אז לקחת את המצוינות הזאת ואת ההישגיות הזאת והצלחת להכניס אותה לפקידות בעיריית תל אביב. יש הרבה מאוד גופים בתוך העירייה שהם אחראים. אם זה יחידת התמיכות שמאפשרת לנו לתת את התמיכות לאגודות הספורט. אם זה מרכז דניאל עמיחי על כל הצוות הנפלא שעושה שם עבודה יוצאת מגדר רגיל בהתוויה של כל התפיסה. ואת זה הצלחנו להעביר כחלק מתוכנית אסטרטגית לקידום השייט בעיר. מאוד אוהב את זה, כי אין משהו יותר יפה מהים. זה ספורט שכיף להיות בו בגלל שזה רק אתה וסירה לבד עם הרוח והגלים, ואתה מתאמץ בשביל זה. זה כמו כל ספורט אחר, ואתה רוצה גם להגיע לפסגה. מה תורם האופטימיסט להתפתחותו של שייט מעבר לערכים וכל מה שאנחנו מכירים? אתה רואה ילד בן 6-7 שמתחיל ואין לו מושג, לוקח אחריות, קורא את הסביבה, לומד את מזג האוויר, לומד את הים, מקבל החלטות, מתמודד מול יריבים, מתמודד מול סירה, לומד הרבה מאוד דברים, מתכלל את הכל ביחד ומצליח. מוטי, למה אופטימיסט זה המקום של הילדים? כל ילד שיגיע לכאן, לאופטימיסטים, ימצא את היכולות האישיות שלו, יביא לידי ביטוי את כל היכולות שלו, והוא יגיע רחוק. אם לא כספורטאי איכותי, אז כאדם איכותי, וזה בדיוק המקום. זהו, ככה זה נראה, חוג אופטימיסטים, יום שישי בצהריים. תאמינו לי שלילדים האלה אין יותר כיף מזה בחיים. תשלחו אותם לכאן, אתם עושים להם את זה ועושים להם את זה בגדול.